אז אמרתי לכם שבעצם יש לנו גם policies ברמת traffic shaping. אז הדבר הראשון שאני עושה, אני בעצם מגדיר traffic shaper, זה נמצא בפוליסי ואובג'קט. אגב, אם הבן שלכם תוכן לכם את הבנדוויף בבית עם פורטנייט או מה שזה לא יהיה, זה אחלה דבר. תגדירו את האקסבוקס שלו או את ה-PS שלו כאובייקט, ופשוט, מה שנקרא, תיתנו לו בנדוויף מאוד מאוד נקודתי. עכשיו, כשאני בעצם מייצר טראפיק שייפר, יש לי שתי אפשרויות. יש לי אפשרות לייצר שיירד שייפר, ויש לי אפשרות לייצר פר איי-פי שייפר. אני כרגע אייצר פר איי-פי שייפר. לטובת היובונטו. היובונטו, כמה אמרנו שהוא קיבל? 46? נכון? 44, כן. אני רוצה רגע, 44. 44 מגביט. אני רק מסתכל רגע בכתובת שלו, כדי שאני אהיה בטוח שזה 10.049. אוקיי, 10.049. אז אני עכשיו מגדיר שייפר ליובונטו. קורא לו בשם יובונטו, מגדיר לצורך העניין את ה-Bandwidth Units, מגדיר לו מקסימום בנדוויף של 5, אוקיי? אני יכול להגדיר לו עוד, אני יכול להגדיר לו כמות קונקשנים, אני יכול להגדיר לו ברמת DSCP, אני לא מגדיר כרגע, אנחנו נעשה רגע משהו תכף וגם עם שר. והגדרתי פר IP שייפר ליובונטו. אגב, אתם מגיעים כבר עם דיפולט. כשאתם מגיעים לשייפרים השונים, יש לכם כבר כמה דיפולטיבים. כשנעשה shared, אתם תראו שיש לכם יותר יכולות שם. הדבר הבא שאני עושה, אני מגדיר בעצם policy. אז אני קורא לפוליסי, לצורך העניין גם כן, יובונטו. עכשיו, אין לי, לא חושב שהגדרתי את היובונטו שלי, תעשה קריאט. כן, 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 נעשה רגע קריאט. חייב ליצור אובג'קט או שאתה יכול פשוט לתת לו IP? אני יכול גם לתת לו any, אני יכול לתת לו all, הוא יזהה אותו, אבל אני שנייה אחת, אני בכוונה זה, ניתן אותו בזה. destination or לא מעניין אותי בכלל. עכשיו תשימו לב, אני יכול לעשות לו traffic shaping גם נקודתי. אני יכול להגיד רק שהוא בעצם גולש ליוטיוב, כי אני מזהה שיוטיוב מייצר לי הכי הרבה בלאגן. רק שהוא גולש דרך אפליקציה מסוימת, או דרך סרוויס מסוים. רק שהוא יוצא החוצה ב-HTTP או ב-FTP, אני מה שנקרא אחנוק אותו. אבל אני לא מתייחס את זה כרגע, כי זה פחות רלוונטי לי. אפשר גם ללכת פה ברמת URL קטגורי. זאת אומרת שאני יכול גם להגדיר אתר מסוים, לצורך העניין איזה אתר של peer-to-peer, או אתר הורדות, או מה שזה לא יהיה, שחונק לי את הרשת בזה. U-Torrent נגיד. בדיוק. אחרי שהגדרתי בעצם, אבל אני לא מתייחס כרגע. Scheduling וזה. אחרי שהגדרתי, אני ניגש לפר IP שייפר, בוחר את היובונטו. טיים אאוט.